חז"ל אומרים, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השאיר את חמותי מעל בני ישראל. מה הקדוש ברוך הוא נותן מתנה לפנחס? הנני נותן לו בריתי שלום. מה זה בריתי שלום? פנחס קיבל את הכהונה שהוא יוכל להמשיך להיות כהונה, להמשיך להיות כהן. עד אז פנחס היה ספק אם הוא כהן או לא כהן, משום שנולד לפני, נולד אחרי, כל מה שהמפרשים אומרים. אבל מפרשת השבוע הזאת, מה שפנחס עשה, פנחס הקדוש ברוך הוא נתן לו, הנני נותן לו בריתי שלום, הוא נהיה עם ביטחון, הקדוש ברוך הוא נתן לו להיות כהן. מה השם נתן לו להיות כהן? מדוע הקדוש ברוך הוא נתן לו להיות כהן? אז חשבנו לפרש ולומר יסוד גדול. יש גמרא במסכת פסחים שהגמרא אומרת כך. אמר רבי אלעזר, אם עמי ארצות לא היינו צריכים אותם למשא ומתן, הם היו קמים והורגים את כולנו. כך אומר רבי אלעזר. מי מכיר את הגמרא הזו? הגמרא בפסחים. רבי חיים איך הגמרא אומרת, אמר רבי אלעזר, אם עמי ארצות לא היו צריכים תלמידי חכמים, לא היינו צריכים אותם למשא ומתן, הם היו עומדים והורגים את כולנו. פה כולם תלמידי חכמים, אז אפשר לומר את זה בקול. אבל אם עמי ארצות לא היו צריכים למשא ומתן, היו קמים והורגים את כולם. צריך להקשות מה הפירוש של הדברים. אם התלמידי חכמים לא היו צריכים, עמי ארצות לא היו צריכים אותם למשא ומתן, היו קמים והורגים את התלמידי חכמים. אז אפשר לפרש ולומר כך. ראינו פעם סיפור, שעל פי הסיפור הזה אפשר לפרש אותו. היה איזה צדיק גדול שהיה מקפיד, שאף פעם בחיים שלו הוא לא לקח כסף ומתנות מאנשים. לא לקח כלום מאנשים, לא כסף ולא מתנות ולא כלום. מתי שהוא התבגר והגיע לגיל מבוגר, התחיל לקחת כסף ומתנות מאנשים. הבן שלו שהיה צדיק גדול בא ואמר לו, אבא, 70 שנה לא לקחת כלום מאף אחד. פתאום אתה מתחיל לקחת טובות הנאה מאנשים, רוצה שיקנו לו מתנות לבית, רוצה שיקנו לו כסף באופן פרטי. 70 שנה לא לקחת כלום, נזהרת. זקנותך מביאה אותך לבקש כסף ומתנות לעצמך, איך נבין את זה? אמר לו אבא שהיה צדיק גדול, תדע, כל החיים שלי הייתי קנאי גדול ולא לקחתי כלום מאף אחד. והייתי מוכיח את כולם ולא נשאתי פנים לאף אחד, הייתי תקיף עם כולם, הייתי מתנהג בדרך קשה עם כולם. יום אחד היה איזה איש עשיר גדול, שהוכחתי אותו הוכחה גדולה על דבר לא טוב שהוא עשה. הזדמן המקום, הלכתי לאיזה מקום, לאיזה בית מלון, ובבית מלון הזה פגשתי אני והוא לבד. ומרוב הכעס שהיה לו עליי שהוכחתי אותו וצעקתי עליו על דבר לא טוב שהוא עשה, הוא קם ורצה להרוג אותי. ואז הבנתי דבר אחד, שזה שאני לא לוקח כלום מאף אחד, זה יכול לגרום שירגו אותי. לכן מה עשיתי? מאז אני מתחיל לקחת כסף ומתנות מאנשים. ומי שיכעס עליי לא ירוג אותי. מה יאמר? אני אפסיק לתת לו כסף. אני אפסיק לתת לו מתנות. וככה אני מציל את עצמי מזה שלא ירגו אותי ולא יעשו לי דברים לא טובים. אז על פי זה יובן. אמר רבי אלעזר, אם לא הקדוש, אם לא המסע ומתן שהיה עם עמי ארצות, היו הורגים את התלמידי חכמים. למה? מתי שאמר ארץ היה כועס על תלמיד חכם, היה הורג אותו. עכשיו שיש לו מסע ומתן, מתנות ודברים, הוא אומר לו, אני אפסיק לתת לו כסף. ומתי שאפסיק לתת לו כסף, פה נגמר הכל. ולא יגיע חס ושלום להרוג. אז על פי זה אפשר להבין. מה היה עם אלעזר? אלעזר היה קנאי, והיה מסוכן. מי שהיה מכעיס אותו, מכעיס את דבר השם, היה הורג אותו. מה הקדוש ברוך הוא עשה? הנה נותן לו בריתי שלום את הכהונה. עכשיו שהוא יהיה כהן, הוא ייקח מתנות מאנשים. כהן מקבל מתנות מאנשים. ייקח מתנות מאנשים, אולי ירוג יותר אנשים, כי הוא צריך את האנשים. היינו במטוס, עלה בדעתנו, וכמעט עמדנו ורקדנו בשמחה. שמח אותנו מאוד החידוש הזה. ואחר כך הקדוש ברוך הוא העיר לנו פנים, וחשבנו להתעמק ולומר יותר. וזה שמח אותנו יותר. חז"ל אומרים לנו שתלמיד חכם שונא עם הארץ, עמי ארצות שונאים תלמידי חכמים, כמו שרבי עקיבא מתי שהיה עם הארץ היה אומר, מיתן לי תלמיד חכם ונשחרר כחמור. רבי עקיבא היה שונא תלמידי חכמים ונשוח אותם כחמור. שאלנו למה? אנחנו רואים הרבה עמי ארצות, אנשים לא תלמידי חכמים, אוהבים תלמידי חכמים. מה זה שרבי עקיבא אומר, מיתן לי תלמיד חכם ונשחרר כחמור? אז חשבנו לפרש ולומר, מתי שבן אדם לומד תורה, לכל יהודי יש חלק בעולם הבא, לכל יהודי יש חלק בתורה הקדושה. אם אני לומד תורה ואתה לא, אני לוקח את החלק שלי והחלק שלך. אתה לומד תורה והוא לא לומד, אתה לוקח את שלך ואת שלו. אם כך, אדם שהוא לומד תורה, הוא לוקח את החלק של עם הארץ. הוא לוקח את החלק של מי? שלא לומד תורה. מתי שרבי עקיבא היה רואה תלמידי חכמים,
הוא היה אומר, ניתן לי תלמיד חכם לשחרר כחמור, למה? הוא היה אומר, הוא לקח לי את החלק שלי בתורה הקדושה. הוא לקח לי את החלק שלי בתורה הקדושה, אין שחרר כחמור, כי הוא לקח לי את החלק שלי. ואחרי זה אפשר להבין על משה רבנו. כתוב, ויקנו למשה במחנה. מה הפירוש ויקנו למשה במחנה? חשדו באשת איש. חשדו שחס ושלום הוא חטא עם אנשים שלהם. איך אפשר לומר על משה שחטא עם אנשים שלהם? אלא אפשר לפרש ולומר כך. כתוב שמשה רבנו, כל התורה הייתה בכוחו, כל התורה הייתה שלו. משה שפיר כאמר, משה לקח את הכתרים של עם ישראל וכו' וכו'. אז בני ישראל ראו את משה, ומה כתוב על התורה? התורה הציבה לנו משה מורשה, אל תקרא מורשה אלא מורשה. מתי שראו בני ישראל את משה, הם אמרו לקח והחשדו באשת איש, לקח את האישה שלנו. מה זה את האישה שלנו? אל תקרא לתורה הקדושה, איך קוראים לה? מורשה, האישה שלנו. בני ישראל חשדו אותו באשת איש, באישה שלהם, בחלק שלהם, בתורה הקדושה. לכן, ויקנו למשה במחנה, חשדו באשת איש, שהוא לוקח להם את החלק שלהם בתורה הקדושה. וזה הכעס שהיה לבני ישראל על משה, והתרומת שהיה לבני ישראל על משה. לכן נחשדו במחנה וכו', חשדו באשת איש, שהוא לוקח להם את החלק שלהם בתורה הקדושה. וזה יסוד גדול. ולכן אדם צריך לתת, מתי שלומד תורה, להתחלק בה עם עם ישראל. להתחלק בה, ללמד אותה, לתת אותה, לחשוב כל הזמן על כלל עם ישראל, שיש חיבור בין עם ישראל. כל עם ישראל, כולם צדיקים, כל עם ישראל, כולנו, יש לנו חלק בתורה הקדושה. נו, מי שרוצה צדיקים לומר, זה חידוש עצום, זה שמחה גדולה. מי שרוצה לומר על זה משהו,